בלי 5 טיפים שיעזרו לך להתמודד עם לחץ. תראו שאני בן אדם סופר לחוץ, תמיד הייתי ככה, בלי 5 טיפים שעוזרים לי לא לאבד את זה. טיפ ראשון זה לעבור מקום. לדוגמה, אם אני יושבת בחדר ופתאום יש לי איזו מחשבה שנורא מלחיצה אותי, לעבור פיזית מהמקום הזה, מקום משנה אנרגיה בנות. בחדר ועולה לי מחשבה מלחיצה, עוברת מקום ואנרגיה שונה לגמרי. כל המחשבות שמלחיצות אתכן, קחו דף, קחו עט ופשוט תרשמו הכל, תקיעו את כל מה שמלחיץ אתכן על הדף. צריך להיות רשום מסודר או ברשימה, פשוט תקיעו מה שאתן חושבות, פשוט תרשמו את זה. זה הרבה יותר עוזר לרשום את זה פיזית, אבל אם אתן מעדיפות בטלפון, בפתקים וזה, זה גם עובד, אז תקראי את זה. כשהמחשבות שלנו מול העיניים שלנו, זה הרבה יותר עוזר לנו להסתכל על הדברים בזום אאוט, ושנייה להוציא מהלחץ, לפעמים איך להשתיק את הלחץ הזה. 3 דקות פשוט להתנתק. שימו שיר באוזניות, תשכבו איפשהו, תשמעו, ול3 דקות כלום, לחכות להודעה. לא להיות בטלפון, להיות בטלוויזיה, פשוט 3 דקות עם עיניים עצומות, עם איזה שיר, להתנתק. כי זה נורא חשוב ההתנתקות הזאת. כשהמוח מתחיל להילחץ, שנייה להעיף הכל, לבוע משל עצמך, לשמוע מוזיקה שאת אוהבת. זה עושה ממש טוב לנפש. מרגישים לחוצים, מרגישים כאילו אין שליטה על הדברים, כי מאבדת שליטה והכל מפוזר לך ואת נלחצת. אז תעשי משהו אחד שאת מרגישה שיחזיר לך את השליטה לידיים. אם זה לסדר את החדר, לעשות סדר בארון, לקפל איזה מגירה, לא יודעת מה, זה דברים שאני אוהבת לעשות, שפשוט תרגישי שיש לך שליטה על משהו אחד. טיפ 5, וזה הטיפ שאני הכי אוהבת. לשבת עם עצמי ולשאול. האם זה יטריד אותי בעוד שבוע? האם זה יטריד אותי בעוד שבועיים? האם זה יטריד אותי בעוד חודש? האם זה יטריד אותי בעוד שנה? ברוב המקרים התשובה תהיה לא. הוא עוזר להתמודד עם הלחץ ובאמת להקטין את הסיטואציה ולקחת דברים בפרופורציות. וזהו, מקווה שעזרתי. ביי!